ומשיבה רואים המפרנסים וממשיכים לכללות נשמות ישראל מאור אינסוף ברוך הוא, שהוא איש החסד וכהן גדול, הממשיך בחינת אהבה רבה, ובגדי אהרון הם לבושים לאהבה זו. לא סתם בגדי קודש, זה בגדי קודש עם אהבה. כן? אהרון עצמו זה אהבה רבה, והלבושים שלו זה הלבושים לאהבה. בעניין מה שכתוב ימים יוצרו, שהימים הם בחינת לבושים. ולמדנו את זה הרבה פעמים, כמו שכתוב בזוהר, על פסוק ואברהם זקן בא בימים. אומר הזוהר, מה הכוונה בימים? בא בימים, יומין אילאין דהינו לבושים כול. שאברהם הגיע עם כל הלבושים, שכל יום, כל יום עשה את המצוות שיכל לעשות, ובעצם צבר לבושים, כל יום זה לבוש. כפי שכל נשמה יש לה לבושים של תורה ומצוות, אשר יעשה אותם האדם, מכוונת המצוות וראות הדליבה, כוונת פניות הלב, נעשו לבושים בגן עדן העליון. מצוות מעשיות סתם, בלי כוונה אמירות הליב בדליבה, אדם עובר את החיים האלה, עשה מצוות, אבל בלי הלב, אז אם הוא עושה לו... הוא יהיה בגן עדן תחתון. מצוות מעשיות סתם נעשו לבושים בגן עדן תחתון כנודע. כן, שיהודי עושה סתם, זה עושה מצד אהבה מסותרת שלו, עושה בדרך כלל מצד זה שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, בלי מצד הטבע. אז זה עולה לגן עדן תחתון. כשהוא עושה את זה מתוך התבוננות, בגלל השם, משתמש ב... זה מסכן, מי שעושה את זה. רק גן עדן תחתון. והימים הקצובים לאדם, והימים הקצובים לאדם, מספר ימי שני חייו, כך וכך ימים, מה שעכשיו אמרו בדף היומי, שמעת, כן? בשיעור לבושין, כל כך ימים, בשיעור לבושין, שצריכה נשמה להיות לה מהתורה ומצוות אשר עשה דבר ביום ביום, נותנים לאדם 70, 80, 90, כמה שנים שצריך, שביל להתלבש, בדיוק. אז שאלה הרב, עד כאן, אם אני מבין... כן. אז עד לנקודה הזאת, אלתר רבה מלמד אותנו שכל הלבושים האלה הם לבושים של רוחניות. אין כאן שום עבודה גשמית. זאת אומרת, יש עבודה גשמית, אבל הלבושים הם גן עדן עליון וגן עדן תחתון. שום דבר בעולם הזה.
לא מדבר כרגע על הפירות שיש לאדם מהמצוות בעולם הזה. כרגע מדבר על זה שכל מצווה שאדם עושה בעולם הזה, כן. אנחנו מדברים על משהו גשמי, אנחנו מדברים על רוחניות כרגע. אז אדם עושה מצוות בעולם הזה, כן. אז זה תלוי מאיזה מקום הוא עשה את המצוות. אם הוא עשה את זה במקום טבעי, שעשה סתם, עשה. יהודי טוב, עושה מצוות. לא, כאן מדובר על בגדי קודש. כאן מדובר על עושים בגדי קודש לארון. עד רגע, אברהם. כן, אוקיי. אומרים לנגסם, עוד הרזיך. רק בתחילת המאמר. אז קודם כל, אדם צריך לדעת, כשאדם עושה מצוות, אז המצוות האלה מקנות לו לבושים. ואז תלוי מאיזה מקום הוא עשה את המצוות. אם הוא עשה את המצוות ממקום טבעי, סתם עשה, יהודי טוב עושה, אז זה לבושים לגנן תחתון. ואם הוא עשה מרותא דליבה, אם הוא עשה מתוך כוונה גדולה, אז זה מעלה אותו לגנן עליון. זה מה שלמדנו בינתיים. בסדר? אחר כך נראה מה עם הארון, מה התפקיד של הארון, ואיך עושים את זה. אדם מקבל ימים כדי שהוא יוכל להתלבש, כמו שאמרו פה, להתלבש יפה יפה, ולהיות מוכן לקבלת משיח צדקנו, יחד עם הכפתורים שלו גם כן. תחצח את הכפתורים גם כן, זה יעזור. שלך? מהריץ' ראץ'. הכפתורים שצחנו כל הזמן. כן, די, גמרנו אותך צחצוח גם כן. 2,000 שנה. 2,000 שנה אנחנו לא כפתורים. כמה עשרות שנים. בשביל זה עברנו לריץ' ראץ'. כפתורים כבר משודרים. החליפה מוכנה, חביבי. והנה, נו, תמיד יש עוד מה לעשות, כן, הפעם, אתה יודע, זה כמו שבת, תמיד יש לך עוד מה לעשות. אם היה עוד שעה, הייתה עוד איזה משהו, זה מוכן, זהו. מה שהוא אומר פה, שלכאורה, הרי אנחנו רוצים להעלות את הנשמה למעלה, יותר ממה שירדה. כל נשמה יש לה את מספר הלבושים שהיא צריכה. ולפי זה האדם חי. כן. הוא מנצל את זה או לא, זה כבר עניין, עוד עניין. אבל אם חי, בן אדם חי 70 שנה, זאת אומרת, הנשמה שלו הייתה זקוקה ל-70 שנות קיום תורה ומצוות. כן. אם לא עשית, אז אנחנו יודעים, אתה בא בלי לבושים ו... לא, יכול להיות שרוצים להיות חישובים של מה אנחנו... לא, גם יש מחלוקת בין רבי עקיבא לחכמינו, שאומרים מה זה למלות ימים, אז רבי עקיבא אומר, שזה לא להגיע לימים שקבצו לך מאז שהנשמה ירדה לעולם הזה, כמו חכמים אומרים, קבצו לך 70 שנה, קצו. כן? אז חכמים מה הם אומרים? אומרים, היית, נגיד, בן אדם היה צריך לחיות 70 שנה, עכשיו הוא עשה, נגיד, דברים שלו כהוגן, נתנו לו, הוא מקצר את החיים שלו. מה זה למלות את החיים? שהוא מגיע עד 70 שנה. עושה מצוות, מגיע עד 70 שנה. אומר רבי עקיבא, לא ככה. קצבו לך 70 שנה, מה זה שבן אדם יכול להאריך את החיים שלו. זה, אני אגיד לך, זה... כן, כן, המחלוקת הזה, זה במסכת... אם אני לא טועה, במסכת סנהדרין. אני אגיד לך איפה. תביא לנו את המקום. הוא אמר כמה פעמים לשס. כי למה? לא, הלוואי. לא, הוא. תביא לנו. מחלוקת הזה. כי אז זה נאמר, חיה בנו מזון, אלא בזכות התלמילתא, אלא במזל התלמילתא. ועל המשפט הזה אומר, שזה לא, החיים של הבן אדם, הם לא תלויים בזכות של אבות או זכות שלו, אלא תלויים במזל, במזל. אז זה יכול לשנות. ככה טוען רבי עקיבא. והנה, נודע כי אברהם הוא הרועה הראשון משבעה רועים, הממשיך גם כן בחינת אהבה לקנות ישמות ישראל. כמו שכתוב, אברהם הוא אבי. במילא יש לנו שניים שאוחזים באהבה. אברהם שאוחז באהבה, ואהרון שאוחז באהבה. אז מה ההבדל ביניהם? וההפרש שבין מידת אהרון, איש החסד, ובין מידת אברהם או אבי, אברהם היה איש חסד. נכון? יובן, על פי מה שכתוב בזוהר, אית חסד ואית חסד. יש שתי חסדים. אית חסד דאקרי שנקרא חסד עולם, ואית חסד דאקרי שנקרא ורב חסד חולי. אז יש חסד ויש רב חסד עולם ורב חסד. That's what we're going to see now. ביור העניין, הנה נדע,
ובהתארות הדלתת, ההתארות הדלילה. מידה כנגד מידה. הנה, גם לפני ההתארות הדלתת, קדמה ההתארות הדלילה, כדי שתהיה התארות הדלתת. לעורר לב האדם להקיצו משנתו בהבלי העולם, שטבע האדם נמשך הרם ולהמשיך ליבו לעבודת השם דווקא בו. אבל זה שהאדם פתאום התעורר, פתאום קם אדם בבוקר, הוא מחליט שהוא עם, והוא מחליט ללכת, זה בגלל שמישהו עורר אותו מלמעלה, אחרת הוא לא היה זז. שבלי סיוע של הקדוש ברוך הוא לא היינו עומדים ביצר הרע. לא היינו מצליחים להתגבר על היצר הרע. אז יש גם ההתערות הדלתתא שאדם מתחיל, וכנגדה יש התערות הדלילה, זה גם קדם לזה התערות הדלילה מסוימת, כדי לעורר אותו. יש פתגם, יש כזה אמרה חסידית, שכשחסיד בא לו ערעור תשובה פתאום, זה בגלל שהרבה חושב עליו. אז של הרבי רייץ. והתערות הדלילה זו מבחינת חסד עולם. כמו שכתוב, וחסד השם מעולם ועד עולם. זה של אברהם אבינו? תכף נראה. חסדי השם עולם עשירה. הוא בחינת מדרגת אברהם, שזכה להיות מרכבה לחסד זה. חסד עולם. כמו שכתוב, חסד לאברהם, שהיא מידת אהבה טבעית שבלב כללות נשמות ישראל, רק שהיא מסותרת ומחוסה בלבוש סק, שהם הגוף והנפש הבהמית. הגוף והנפש הבהמית מעלימים על אהבה מסותרת. היא לא נראית מסותרת, היא קיימת בכל יהודי בטבע. זה טבע שהוא קיבל מאברהם אבינו. התערות הדלאל הזו, שמגיע לפני שהוא מתעורר, היא לעורר את האהבה עד שתחפוץ להתפשט מלבושיה, לדווקא בו יתברך, ולצוק אל השם בצר לו מקרב איש ולב עמוק, להמשיך ליבו אחר השם, כטבע נפשו מאליו וממייל. אתה לא רוקד, מה זה? איפה אברהם? אברהם, אתה שומע כאלה דברים, ואתה לא רוקד, התעוררת מהבוקר בגלל החסד עולם? הנה, הצלחת להפתח את המצלמה של קלמי. עד עכשיו הוא הסתתר במצלמה, הוא שמע את ההתלהבות שלך, הוא התעורר. קלמי, מה קורה? תקים לך פה, החבר'ה פה שואלים איפה קלמי. קלמי, אתה מגיע היום בערב, אני מקווה, כן? תדל, אני קצת לא מרגיש לו. תקלו, לא את עליון. רק אלו. אתה מצוקמק בקיצור. תקמק. לא, אני רוצה מאוד. תכף נראה מה יהיה היום. זאת השם. אך בהתערות הדלתת, ההתערות הדלילה, הוא שמעורר האדם למעלה בחינת ורב חסד, שהוא בחינת אהרון כהן גדול, שבחינה זו מאוד נעלה מבחינת חסד עולם. זאת אומרת, האדם התעורר מלמטה. ההתערות שלו מלמטה, שפני זה היה התערות הדלילה, כן? אבל דחף אותו ככה לחשוב, להרים בתשובה, ואז הוא מעורר בו תשוקה מאוד גדולה, שהוא רוצה לעזוב את כל השטויות של העולם הזה. לצבן אותו שכל פעם הוא רץ אחרי שטויות. הוא רוצה להפשיט את הלבושים הצועים, מה שנקרא, ולדבוק בקדוש ברוך הוא. כן? זה אהבה טבעית שלו, זה משיכה טבעית שיש לו לקדוש ברוך הוא, היא פשוט מחוסה. אבל שזה מתעורר, מה שנקרא, זה מתעורר משנתו, ואז הוא רץ, הוא רוצה לרוץ לקדוש ברוך הוא. וכשהוא, זה נקרא חסד עולם. למה חסד עולם? זה מגיע מהאדם, מהאהבה הטבעית שלו. וזה מעורר למעלה, התערות הדלילה. וההתערות הדלילה זה כבר אהרון הכהן, זה כבר רב חסד. שבחינה זו מאוד נעלה מחסד עולם. כי חסד עולם הוא מבחינת התאבות והשתלשלות בסדר המדרגות, שורה לעולם, בסדר העולם, כן? דרך הילה ועלול, שכל עלול יש לו איזה ערך, וייחוס, יחס, כי עם מילתו. כמו על דרך משל, גילוי השכל במידות, אהבה וירא וכו', שהמידות מקבלים מגילוי השכל, שהוא מלובש בהם ממש. לכן המידות במחשבה, במחשבה בדיבור וכו', זה דוגמה להשתלשלות. זאת אומרת, התבוננת, וככל שהתבוננת יותר, אז עוררת את המידות. יש קשר בין השכל למידות, זה לא עכשיו פער שאי אפשר לגשר בנו. רק כך מהמידות זה גולש למחשבה, המחשבה לדיבור, דיבור למעשה, יש פה השתלשלות. עד פה. מה ההבדל בין חסד של אברהם וחסד של אברהם? שזה בתוך, חסד של אברהם זה בגבולות,
תהילה ועלול, זה מגיע בסדר והדרגה. החסד של אהרון זה למעלה ממידה והגבלה. כמו אהבה של בכל מאודך. החסד של אברהם הוא יותר גדול מהחסד של אהרון. כן, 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 זה נקרא חסד עולם, זה נקרא זה אהרון, נכון? אברהם כל ימיו היה עשה חסד. כן, לא החסד שהוא עשה, אלא החסד זה אהבה פה. דובר על שתי סוגי אהבות. זה אהבה שנקראת חסד עולם, וזה אהבה שנקראת רב חסד. הרב חסד יותר גדול מחסד עולם. כי הרב חסד זה, אנחנו מעורדים את זה, אנחנו גורמים לרב חסד. זה התערות הדלתה. החסד עולם זה משהו טבעי שיש בך. כשהוא מתעורר, כשהוא מתעורר, זה אברהם. השכם אברהם בבוקר, מתעורר. זה משהו טבעי שקיבלת מאברהם. עכשיו אתה בהתלהבות, רץ וזה, זה מעורר למעלה, רב חסד. הרב חסד חוזר אליך של אהרון. ושמדבר על הבגדים הצועים, זה ברוקניות, הלבושים של הנשמה, זה לא הציצית או הבגד שהוא לובש. זה לבושים רוחניים שמחשבה, דיבור ומעשה. זה גם מעשה, כן. צריך להוריד את זה, זאת אומרת, זה הוא לא, הוא כל פעם נופל באותם מחשבות דביליות, וכל פעם הוא נופל עם אותם דיבורים, שהוא מצטער שהוא אמר אותם, או כל פעם הוא עושה מעשים, שאחר כך הוא רוצה להתנתק מזה, ורוצה להיות שייך למקום יותר נקי. אבל בחינת ורב חסד הוא למעלה מן השתלשלות, שהוא בחינת גילוי, ההמשכה והתלמסות אור אינסוף ברוך ובחוכמה וחסד כול. דהיינו להיות ראשית ההתהוות של בחינת חוכמה, וכתוב, והחוכמה מאין תימצא, מאין ממש תימצא, שאין ארוך אליו כלל. כמו שכתוב בתיקוני זוהר, לאו דאית לך צדק ידיעה, שהצדק האלוקי הוא לא ברמה של הצדק שאנחנו יודעים, כמו שהחוכמה אלוקית היא לא בחוכמה שביחס בערך אלינו. ולא מכל מידות, וגם המידות זה לא ביחס אליו, לא בערך אליו, לקדוש ברוך הוא בעצמו. וגם מן החוכמה הוא למעלה רם ונישא כולו. כמו שכתוב, כולם בחוכמה עשית, מבחינת עשייה גופנית, שגם החוכמה לעומת הקדוש ברוך הוא זה עין ואפס. אצלנו זה דרגה גבוהה, אצלו זה כמו אצלנו דרגה נמוכה. בדרך גילוי זה והמשכה זו להיות התלבשות אור אינסוף ברוך הוא בחוכמה, הוא כמו שכתוב, כי הנה כשמן הטוב על הראש, יורד על הזקן, זקן אהרון. זה כשמשכו את אהרון, אהרון נמשך, שם הכתוב, שם ירד על זה. זקן של אהרון. פירוש, מה שנמשך בחינת זקן אהרון, זקן אהרון, שזה דיקנה דקן הרב, שהוא בחינת שערות. למדנו כמה פעמים שהשערות זה המשך, זה צמצום שלא בערך לאור שלפני, כן? בחינת צמצום מאוד מאוד גדול. כל החיות של העולם זה בחינת שערות לעומת מה שהיה לפני. כמו שבראש יש חיות מאוד מאוד גדולה, והחיות שבראש היא בעין ארוך לחיות שיש בשערה, אבל זה מגיע ממנה. זה מראה על צמצום מאוד גדול. דהיינו, כמשל להרה יוצא דרך נקבי שערות הראש, הוא הזקן, ממותרי מוחין, שהשערות הן חלולים ויונקים מהמוחים שבראש. ועל כל זה, כן, השערות שבזקן זה שערות חלולות לגמרי, כן? גם בקצה שלהם. זאת אומרת, השערות בשיער זה סתום בקצה. השערות בשיער זה לא צריך, אבל השערות בזקן זה השפע שיורד מלמעלה למטה. על כל זה אין להם ערך ויחוס כלל, אין להם יחס, כי אין ערך בין החיות שיש במוח עם המוחים שבראש, שהם חבד. ואין עיקר חיות המוחים מתפשט בהם, שהרי אם יחתוך האדם שער או שלא ירגיש המוח כאב כלל. שאין מתפשט בהם, אלא הרב באלמה קצת, להיות להם רק יניקה ואחיזה במוחים. יש להם יניקה, אבל יניקה כזאת מועטה, אתה לא... איפה רואים שיש לפעמים כשאדם עובר משהו, אז פתאום השערות נסות לבנות. ככה אומרים. הלבינו שערותיו מרוב... אצלי, אתה רואה, זה גם. לא, זה אצלי, זה ברוך השם, דברים טובים. חיים לכם. מגיעים גם לגיל, לא? לא, אבל יש כזה אדם שפתאום עובר תקופה, ופתאום אתה רואה, וואי, וואי, בן אדם. או בזרוע, אתה מרגיש שזה פתאום. פתאום השערות עולות. לא, לא קורה. לא, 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 לא
אורז, לא? אתה מתלבש, כאילו, מתלהם, מתלהם ממשהו. ופתאום אתה, כן. ככה, דרך משל, הוא גילוי אור. פשוטים. אני חושב שזה החיסון. כך, על דרך משל, הוא גילוי אור והתלבשות בחוכמה וחסד, שאין ארוך כלל להיות נמשך מבחינת אליו מכל מידות כולי, ולמעלה מגדר חוכמה. התהוות בחינת חוכמה ומידות, אין זה אלא זיו והרע בעלמה. בחינת שערות שהם צמצומים רבים ועצומים ממשיך הערה. למשל זה של השערות שהוא בגשמיות הגוף, כך יש עוד משל רוחני, בחיות הנפש, מהמשכת, איזה חוכמה בצירופי אותיות הדיבור. כמו למשל, אותיות דיבורי הרב, המלמד ומסביר איזה חידוש, בשכל לתלמידו, כי הנה צירופי אותיות מדיבור הרב, אינם עצמיות השכל. שהרי יכול להיות הסבר הזה גם בצירופי אותיות אחרות, יכול להביא גם משל אחר, הסבר אחר. רק הם כדמיון השערות, כי על ידן, על ידי האותיות, ובתוכן, בתוך המילים, כן? עובר השפעת השכל. ולפי שבעצמות השכל של הרב אין תפיסה לתלמיד, לכן צריך להיות צירופי אותיות הדיבור, להעביר ולהמשיך השכל של הרב לתלמיד. יש פה צמצום מאוד גדול מהשכל שהוא מבין, ומה שהוא צריך להעביר לתלמיד שלו, כן? כמו שאדמור הזקן מצמצם את מה שיש לו בטניה, או בשורות האלה, מנסה להעביר לנו את המסרים האלה. אז אצלו זה בעין ארוך, הוא מעביר לנו את זה באמצעות אותיות, ממצאות משלים, כדי שאנחנו נבין משהו. והנה גורם להיות צמצומים אל, להמשכת גילוי זה, היא תרות הדלטטה, שעל ידי אהבה שממטה למעלה, כמים הפנים חולי. זאת אומרת, שהרב רואה שהתלמיד מאוד רוצה, שהתלמיד מאוד אוהב, אז זה יוצר בו חשק לגלות. וראש שורה שהתלמידים לא שמים. אסטרונאוטים, וכבר לא אכפת להם וזה, אז מה עכשיו להתאמץ בשבילך? אז ככה עבר עליונה, אהבתי אתכם, אמר השם, דהיינו להיות בחינת הוויה, אמר הוויה, להיות הוויה, צמצום והתפשטות חולו, כי אהבה דוחקת את הבשר. יש תכונה שאהבה, כן, היא דוחקת את הבשר. היא מצמצמת את המציאות הגשמית, כביכול, היא דוחקת את הבשר ומצמצמת. את הסיפור הזה על, על המטרוניטה, שפעם ראתה את אחד האמוראים, הם היו מאוד מאוד שמנים, מאוד מאוד גדולים. אז היא אמרה לו, הבנים שלכם ממזרים, לא יכול להיות שאתם עושים ילדים ככה, אתם כאלה שמנים, לא יכול להיות שאתם עושים ילדים. אז הוא אמר לה, המורה אמר לה, אהבה דוחקת את הבשר. והנה, אז כלומר, אהבה גורמת לבשר להיות דחוק, סמצם. אז ככה האהבה של הקדוש ברוך הוא, אלינו, חזרה, כשאנחנו מראים אהבה כלפיו, זה פועל אצלו, כביכול, צמצום, דוחק את הבשר, כביכול, את האור הגדול, ומצטמצם שגם אנחנו נקבל ונבין משהו מהתורה שלנו. ועוד שאלה, שאלה כללית. כן. שהוא אמר בהתחלה, שבעה רועים, אז יש לנו את משה רבנו, ויש לנו את אהרון, כאילו שבעה רועים, אברהם, יצחק, וכו'. עכשיו, הרועים הללו יש להם, לכולם יש אהבה. הרי אברהם אוחז בחסד, ואהרון אוחז בעוד. Okay. אז מה זה אומר שיש בשניהם משהו משותף שזו אהבה? לאחרים אין להם את האהבה הזאת? או... זה יותר דומיננטי אצלו. כולם יש את הכל. נכון. בקדושה הכל מתקלל. גם אצל אברהם יש יראה. אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. אבל הקו העבודה שלו זה אהבה. ליצחק גם יש לו המון אהבה, אבל הקו שלו, הדומיננטי, זה יראה. של יעקב זה רחמים, תפארת. הם לא באותו קו, לא? בחסד הוא בקו השמאלי, אהרון. נכון, בכל זאת הוא אהבה. לכן הקדוש ברוך הוא בחן אותו דווקא במידת הגבורה. מידת החסד, אברהם היה מסודר, אם אפשר לקרוא לזה. אתה ידעתי כי הרי אלוקים אתה... קהילה שגם הכל מהירה. והנה בהתארות הדלתת הזו שהאדם עורר למעלה, ממשיך גם כנפשו למטה להיות גילוי בחינה זו בנפשו. התארות הדל אלה הוא מבחינת אהרון, שהוא משיבה רואים, הרואה, כן, מה העניין של רואה? רואה הוא מפרנס, רואה הוא דואג לצון שלו, שיהיה להם מה לאכול למשל, כן? אז גם אהרון משיבה רואים, כלומר דרכו עובר לעם ישראל למטה,
שבעה רואים, הרואה וממשיך הגילוי בכנסת ישראל, הוא שורש כל נשמות ישראל. והארון זה אותיות נראה. שהוא, כמו שכתוב, עין בעין נראה חולה. דיינו, להיות גילוי תרותא דלעילא הזו בנפש האדם, בהתפעלות והתגלות הלב, כדמיון ראייה חושית, יומשך עליו גילוי אור אהבה רבה, הבא מלמעלה, כמו שהתבר לקמן, הוא יסביר את זה בהמשך. כן? כמו שאדם רואה משהו, הוא רוצה להעביר את הראייה הזאת למישהו אחר. מתאר לו, ככה אהרון רוצה שכמו שהוא רואה למעלה, ומתלהב, שגם אנחנו יהיה לנו את הראייה הזאת, להמשיך לנו את הראייה הזאת למטה. כמו שכתוב, ואהבת את השם אלוקיך. ועל דרך דרשת רזל, שיש שם שמיים מתאהב על ידך. תגרום לאחרים. כלומר, שואהבת הוא פועל יוצא לשלישי. דהיינו שתפעול את האהבה, תאהיב כאילו, תפעול את האהבה העליונה, שהיא אהבתי אתכם, כולה להיות בחינת גילוי בנפש. שהוויה יהיה אלוקיך, אלוקה שלך כולה. הוקה שלך, זה הנפש הטבעית שלך, תהיה גילוי של הווי, גילוי של אהבה גדולה של הקדוש ברוך הוא, יהיה אצלך גילוי בנפש. זה מה שתרגיש, אתה קם בבוקר, זה מה שתרגיש. אתה הולך לעבודה, זה מה שתרגיש. תרגיש כל היום אהבה. מאוהב, היינו על ידי התבוננותו בהשם אחד, כן, גם זה מצריך מהאדם איזשהו פעולה. הפעולה היא להתבונן בהשם אחד. איך שהוא, הקדוש הוא נכון? זין נקיים זה למעלה, והארץ זה למטה. דל לדרוכות העולם לכל הצדדים. בוקר טוב. שתימשך בהם בחינת אחד, הוא ייחודו להיות מתייחדים וכלולים באחד. שכל המציאות הגשמית שמסביבו והרוחנית, כן, אותו אני אסביר, שהכל יהיה ניכר שזה הכל השם אחד. כשאתה מסתכל, אתה רואה שהכל נפרד. אבל התכלית של ההתבוננות זה להבין שזה הכל נפרד, הכל פה זה אחד. מה הבאת לנו? הוא עושה. שיהו, הבאת לנו משהו מחברון? שמחה. ואווירה? לא, אני ראיתי שעשיתם על האש, חשבתי שתביא הבוקר משהו. אני לא הולך לנסות. אהבה, אצלו אהבה דוחקת את הבשר. מה אתה עושה עם קורבן פסח? לא? אני לא יודע. מי שלא אוכל קורבן פסח? זה מוקדם בבוקר לשאול כאלה שאלות. אבל מה שאני יודע שבתית זה קורבן היחד. הכל יתבטל, הוא טועה שהכל יתבטל. לא, לא נלמד את הגברה אותה. וכן למעלה, מעלה ברוחניות, לא רק בגשמיות, הדרום המעלות, יש שבע רקיעים וארץ, כן? כל השבע רקיעים זה המידות העליונות, שהם בחינת לך השם הגדולה והגבורה כולה, שהם בחינת שמיים, אש ומים, ולך השם המלאכה היא בחינת ארץ, והכל זה בחינת לך השם, שהם בחינת ביטול אליו יתברך, וחמד כי נשגב שמו לבדו, רקודו וזיבו על ארץ ושמיים. זאת אומרת, כל בחינת ארץ ושמיים כנל. כן, ארץ ושמיים זה הכוונה גם בגשמות וגם ברוכניות, שהכל בטל הקדוש ברוך. קלמי, אתה לא מבין את זה? קלמי, אתה מבין את זה? קלמי, אתה איתנו? למי? אתה בעולם של פתח תקווה שם. בקיצור, אנחנו, ההתבוננות שלנו צריכה להיות לא רק במשפטים. זה התבוננות שאדם צריך להתבונן, לקצות לזמן. לא, אנחנו יודעים, אתה קורא, אנחנו עכשיו אומרים דברים. אנחנו לא התבוננו. ויש פה התבוננות שצריכה להיות, כן, לחשוב, לחשוב ולחשוב ולחשוב עוד פעם ועוד פעם, איך העולם לא תופס. ולראות גם, כי אהרון אותיות נראה. לראות, לא רק להתבונן. אחרי שתתבוננת, תראה כמה זה נכון. נכון. יפה. וארץ קדמה לשמיים חולה. והגורם להיות ייחוד זה והמשכה זו, הוא כי הווי אלוקינו. השם הוא אלוקינו, דהיינו שישראל הם המייחדים שמו, מה אנחנו אומרים בשמה ישראל? שמה ישראל, השם אלוקינו. השם אלוקינו זה אומר שהאלוקים שלנו, הטבע של ישראל, התפקיד שלהם הם שהם מייחדים שמו, וממשיכים להיות ייחודו יתברך למטה.
להיות גילוי אור אינסוף בעולמות. כתוב שישראל, כתוב ישראל גוי אחד בארץ. במסכת הסברים, נהל בשם הבעל שם טוב, שהישראל זה עם, זה גוי, שממשיך את האחד בארץ, בארציות. יהודי יש לו את היכולת, התפקיד ואת היכולת לגלות את השם אחד כאן בארץ, לגלות שהכל זה אחדות, שהכל זה בעצם, זה כמו שלהבדיל לאנטישמים, אנטישמים, כל דבר נגד. לא, כל דבר הם אומרים זה עושים יהודים, היהודים עושים, כאילו הם שולטים, הם עושים, הם... הכל זה יהודים, אתה מבין? כל דבר הם מאשימים את היהודים, ובדברים, כאילו יש להם את ההרגשה שהכל זה מגיע מיהודים, אתה מבין? כאילו זה ההרגשה של אנטישמים, ולכן הם, אצלהם זה בא בידי ביטוי בשנאה, הם לא יודעים שהכל זה, זה, זה יהודים מגלה השם אחד בארץ. הם יחסים לנו, הם יחסים לנו. זה נכון, שהכל מגיע מידע. כן, אבל זה מגיע באופן כזה. לא עושה את התפקיד שלו, אז באים להסכת. נכון? הרב, שאלה. זה עוד עניין, כן. לא, זה לא מה שהתכוונת? לא. שאלה? בגלל זה שאנחנו העם של השלילי, אבל אם אנחנו עם אחד שאנחנו צריכים לגלות את הקדוש ברוך הוא, זה עוד עניין, כן. אז הנה, אם אתה לא מעורר, אז הנה יבוא ה... הטבעת של החסד, אז יחזיר אותנו בתשובה, יותר מ-70, לא, 42. יש איזה פסוק בתורה, והיה כאשר תריד, מי אמר את זה? והיה כאשר תריד, תף ריש י' ד'. אמר את זה יעקב לאסף, בנושא של הברכות. אמר לו, תדע לך, כאשר... לא יעקב לס, אמר את זה, יצחק אמר... יצחק לס. הברכות יעקב. כאשר עם ישראל ירד ולא יעשה, לא יהיה הכל כל יעקב, יהיה ידי עשיו. אז אתה תהיה השוט של... כן, אברהם. השאלה שלי לגבי מתי אנחנו צריכים להתחיל את ההתבוננות שלנו הבוקר שמה ישראל הראשון שאנחנו אומרים מהסידור או לפני כן במודיעני, מתי התבוננות? בתפילה אני יודע שזה התבוננות מצוינת וכמובן מגיעים לשמה ישראל ואהבת, אבל לפני כן צריך להיות התבוננות. אם היה לנו זמן עכשיו, אם היה לנו זמן עכשיו, אחרי שסיימנו, לשבת כמה דקות עם מה שלמדנו, ולחשוב עליו, ולהסתכל... זה מה שהייתי רוצה לעשות. אולי מחר בבוקר, הרב? אתה יכול, אני לא יכול. לא, אתה תוכל לסכם לנו את זה, כי אל תראה בו הוא מדבר, הוא אומר לנו מה לעשות, אבל... אני אומר, אחרי הלימוד צריך להתבונן כל אחד מה המילים האלה אומרות לו. זה העניין, אתה מבין? לא עכשיו שאני אחזור וסכם לך. ואתה צריך לעבוד ולחשוב איך מה שלמדנו מדבר אליך בשפה שלך, בשפה שאתה מבין, כאילו אתה היית מסביר את זה למישהו אחר. אבל בראש שלך, אתה חושב על הדברים האלה, ומתבונן בגדולת השם, באחדות השם, כמו שאתה תופס אותו. ואחרי שלמדת והתבוננת, אז אתה ניגש לתפילה, ומה שנקרא לוקח את הזמן, אם יש לך זמן. לכן, ואומר את המילים מתוך אותה כוונה, שהתחלת את ה... את ה... שהתבוננת. ולאט לאט מתבונן בפסוקים, ולאט לאט מתבונן בברכות קריאת שמע, ומגיע לשמע בעזרת השם. זה מתוך התעוררות. זה הסדר הנכון. שער כוח, הרב. תודה רבה. כל טוב, שיהיה בשורות טובות, והכל צריך להיות מתוך שמחה וטוב לבב. אמן. לא לשכוח.